ערב חנוכה, תשפ"ב. אנחנו נמצאים שבוע בדיוק אחרי השיטפונות שפקדו את מדבר יהודה, תופעה מעניינת בשנים האחרונות. השיטפונות פוקדים דווקא את הנחלים הדרומיים של ים המלח, והנחלים הצפוניים הם פחות שוטפים. כנראה שפה בנחל תקוע תחתון לא היה שיטפון, אבל ירדו פה גשמים, הנחל קצת זרם, ואנחנו נכנסים אל ערוץ ואדי תקוע התחתון כדי לבדוק האם הגבים התמלאו במים או לא. קדימה צופים יקרים, הצטרפו אלינו. נחל תקוע התחתון הוא אחד הנחלים היפים במדבר יהודה. שימו לב, הביטו למעלה, ראו איך ההרים ממש הצוקים נושקים זה לזה. ממש רק חריץ דק שדרכו האור חודר. אלו סלעים של חרסית. חרסית זהו סוג של סלע שהמים לא חודרים בתוכו, לא מחלחלים. לכן המים נאספים בתוך גבים שעשויים מסלע חרסית. הערוץ הולך ומתפתל. הנחל כנראה לא שטף, אבל גשמים ירדו פה. לא יכול להיות שזה מים מהשנה שעברה, זה ברור שזה הגשמים שירדו פה לפני כשבוע. קטע קצת קשה,